אנחנו היום נעסוק, בגלל שאנחנו בחנוכה וגם עוסקים בסוגיות של כלכלה והלכה, אז נעסוק בסוגיה כלכלית שקשורה להדלקת נרות חנוכה, והיא השאלה כמה אדם צריך, רשאי, להשקיע כלכלית בקיום מצוות בכלל, בקיום מצוות נר חנוכה בפרט, בעיקר המצווה ובהידור המצווה. כמה נכון להשקיע, כמה מותר, כמה אסור. אז זו הסוגיה שנעסוק בה, שהיא סוגיה כללית לגבי מצוות בכללותם, אבל היא, יש לה קשר ישיר במיוחד בחנוכה, בגלל ש... חלק מהגדרים של הדיון הזה נלמדים ממצוות הדלקת נרות חנוכה. אז אשתף את המסך. אם כן, גמרא מסכת בבא קמא בדף ט עמוד א', אמר רב הונא, במצווה עד שליש. שואלת הגמרא, מהי שליש? מה הכוונה השליש? אילי משליש ביתו, כלומר שאדם צריך להשקיע במצווה שליש ביתו, אלא מעתה אי איתרא מילי תלתא מצוותא ליתיב לכו לביתי. אם כך הדבר, אם אדם על מצווה אחת צריך להשקיע שליש ביתו, אז יוצא שאם אדם יהיו לו שלוש מצוות, אז הוא כבר עכשיו יצטרך לתת את כל ביתו לצורך קיום המצוות. אלא אמר רבי זיירא, בהידור מצווה עד שליש במצווה. אומר שם רש"י, מה הכוונה בהידור מצווה עד שליש במצווה? שאם מוצא בית ספרי תורות לקנות ואחד הדור מחברו, יוסיף שליש הדמים ויקח את ההדור. ותניא זה כלי וענווהו, יתנהל לפניו במצוות, עשה לך ספר תורה נאה, לולב נאה, טלית נאה, ציצית נאה. אז הכוונה היא שאדם, אם יש לו שני ספרי תורה לקנות, אז יוסיף שליש על הפחות יפה ויקח את היפה. זה הכוונה בהידור מצוות שליש. ואז השאלה היא שליש מלגב או שליש מלבר, לא ניכנס לתיקו, במערב האמרי משמי דרבי זעירא. עד שליש משלו, מכאן ואילך משל הקדוש ברוך הוא. אומר רש"י, עד שליש משלו, דהיינו, אותו שליש יוסיף בהידור מצווה, משלו הוא, שאינו נפרע לו בחייו, כדי אמרינן היום לעשותם, ולא היום ליטול שכרם. כלומר, על זה יקבל שכר בעולם הבא. מכאן ואילך, מה שיוסיף בהידור יותר על שליש, יפרע לו הקדוש ברוך הוא בחייו. כך אומר רש"י. זאת אומרת, שאדם יכול להוסיף גם יותר משליש. אם מוסיף יותר משליש, אז זה הקדוש ברוך הוא יפרע לו בחייו. עד שליש יקבל את שכרו בעולם הבא. כך אומרת הגמרא. עכשיו, מסקנת הגמרא כאן בעצם היא לימוד כמה אדם צריך להוציא להידור מצווה, וכמו שהזמיר פה רש"י, הכוונה היא שיש לו שתי מצוות, שני ספרי תורה, או שני לולבים וכן הלאה, אז יוסיף שליש על המחיר של הפחות יפה כדי לרכוש את היותר יפה, אבל כמה להוציא על מצווה בסיסית? זה לא כתוב פה בסוגיה. כתוב פה רק כמה להוציא על ההידור, אבל על מצווה בסיסית כמה להוציא? אז הגמרא לא אומרת, אבל הראש מדייק מתוך דברי הגמרא, שברור לחלוטין שאדם לא חייב להוציא את כל כספו על המצווה הבסיסית. למה? שהרי הגמרא כאן תמהה. אם אתה אומר שהידור מצווה עד שליש, הכוונה היא לשליש ביתו, אלא מעתה יתרה מילי תלת המצווה, תלי תבלכו לביתה. והגמרא יצא מתוך הנחה, שזה דבר שהוא בלתי אפשרי, לא ייתכן, שאדם שיהיו לו שלוש מצוות, אז ייתן את כל ביתו עבור המצוות. זו הייתה נקודת מוצא של הגמרא. אז רואים מכאן שהגמרא הבינה כדבר פשוט, שאדם לא מחויב להוציא את כל כספו על קיום מצוות. אז כמה כן אדם מחויב להוציא? אז אומר הראש כך, ומדאמר
אילו מתרא מילי תלתא מצוות היעיב לילכו לביתה, שמעינן שאין אדם מחויב לבזבז הון רב בשביל מצווה אחת, ואפילו מצווה עוברת, כגון אתרוג ולולב. הרי הגמרא כאן דיברה בהידור מצווה, היא דיברה גם על מצוות, מצווה עוברת, כגון לולב נאה, שזה מצווה עוברת. ועל זה הגמרא תמהה ואמרה, לא יעלה על הדעת שאדם על שלוש מצוות יוציא את כל כספו. וגמרא אומר הראש, גמרא חשיב גוזמה על רבן גמליאל, שהיה, נשיא ישראל, שהוא נשיא ישראל, מה שנתן אלף זוז באתרוג אחד, שזה גוזמה, ולא צריך לתת כל כך הרבה. וגם תקנו חכמים המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. מצאנו את זה אומנם לגבי צדקה, אבל אומר הראש זה גם לגבי כל המצוות. המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. אז אם כן, מהסוגיה שלנו אנחנו לומדים שלא להוציא את כל כספו. הראש מוסיף שמינה שאדם לא מחויב לבזבז הון רב בשביל מצווה אחת. וכמה כן לבזבז, כמה כן להוציא, אז מביא הראש מה שחזל אמור בסרט כתובות, אומנם לא בהקשר למצוות כאלו, אלא בהקשר לצדקה, אבל שם אמרו, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. אז אם יהיו לו חמש מצוות, אז הוא יבזבז הכל. או, יפה, שאלה מצוינת, שימשון, השאלה היא, חומש ממה? חומש ממה שנשאר כל פעם. או חומש, אז זה גם לא בדיוק חומש מה שנשאר, אז זה... אז אני אפתח רגע את הגמרא בכתובות, כן, אני אקריא לכם משם. כן, אחת. זה כמו 60 מבקרים איזה חולה, אז זה כבר יהיה בריא, נכון? סליחה, לא שמעתי? 60 מבקרים איזה חולה, אז הוא יהיה כבר בריא, אז כל אחד לא חייב 60... לא, אז כל אחד מה שנשאר, ממה שנשאר, אבל זה לא... בדיוק, כמו שיהוד אמר, בדיוק, כמו שיהוד אמר, כמו מה שנשאר, בדיוק. אז זה לא יישאר, אבל... אז גם פה יכולת להסביר ככה, שממה שנשאר, אבל... כן, אבל... אז מה השאלה על מקרה שיש לו בדיוק שלוש מיטות בו זמנית, אולי. אבל כן, אבל לכאורה, שמשון צודק, אם אני אומר חומש, אז בסך הכל... הוספתי עוד משהו, אבל העיקרון אותו עיקרון. אם אתה רוצה להסביר מה שנשאר, תסביר גם אצלנו מה שנשאר. אם אתה רוצה להסביר שזה בו זמנית, אז גם תסביר שם בו זמנית. אבל שם הגמרא בכתובות מביא התוספות את הירושלמי. והירושלמי שם אומר, מפרש בירושלמי, שפעם ראשונה יכול לבזבז חומש, ומכאן ואילך בכל שנה ושנה ייתן חומש מהרווח. זה הכוונה חומש. ופעם ראשונה חומש מנכסיו, ואחר כך חומש מהרווח שהרוויח. זה הכוונה. אז לכן זה לא מדובר פה שכל נכסיו, בסופו של דבר זה הרבה פחות. אוקיי. אז אם כן, זה מה שנאמר לגבי כלל המצוות. אבל הנה מצאנו לגבי נר חנוכה, שומע שולחן ערוך, בסימן תפש עין א', צריך להיזהר מאוד בהדלקת נרות חנוכה, ואפילו אני המתפרנס מן הצדקה, שואל או מוכר כסותו ולוקח שמן להדליק. אז אם כן, אני המתפרנס מן הצדקה, אם הוא ייקח חומש מנכסיו, למצווה לא יהיה לו כלום. הוא לא יוכל לקיים את המצווה. אז מה אומר השולחן ערוך? ישאל או ימכור כסותו ולוקח שמן להדליק, זאת אומרת, שיקח יותר מחומש מנכסיו, בשביל המצווה. הרבה יותר מחומש מנכסיו. כן? אבל הפרי מגדים, אומר על דברי השולחן ערוך, בסימן תפריש א', דברי השולחן ערוך, ואין סימן תפריש נ"ו, מצוות עשה בממון, אל יבזבז יותר מחומש. והוא הדין נר חנוכה, עם עונש ממון. מה הכוונה עם עונש ממון? הכוונה היא, אם הוא עלול להיכנס, מטילים עליו כנס, שאם הוא ידליק נרות חנוכה, יטילו עליו כנס. אז האם ידליק את הנרות או לא ידליק את הנרות? אז מאה פרי מגדים, עד חומש. כלומר, אם שיעור הכנס שיוטל עליו, הוא עד חומש מנכסיו,
יקיים את המצווה. יותר מזה לא יקיים את המצווה. אבל בכל אופן רואים מכאן לפי הפרי מגדים, שהכלל הזה, שאני מבזבז על לבזבז אתם לחומש, נאמר גם לגבי נר חנוכה. גם לגבי נר חנוכה. אבל איך זה מסתדר עם מה שלמדנו כאן, שאפילו אני מתפלס מהצדקה, שואל מוכר כסותו ולוקח שמנדליק. אז אולי נגיד שהכוונה היא כך, שהכוונה היא שיש לו משהו, יש לו קצת כסף, אבל אם הוא ייקח חומש מנכסיו לצורך נרות חנוכה, אז לא יהיה לו לאוכל, ואז יצטרך לחזר על הפתחים. אז על זה אומר השולחן ערוך, שיחזר על הפתחים. זאת אומרת, שאין סתירה בין שני הדברים. אני יכול לומר גם את הכלל, שהמבזבז על הבזבז אותו עם חומש, וגם את הכלל, ששואל ומוכר כסותו ולוקח שמן עדיק, וזה מדובר כאשר אם יבזבז עד חומש מנכסיו למצווה, לא יישאר לו כסף לקיומו הבסיסי. כך אפשר היה להבין את דברי השולחן ערוך בשני המקומות, ליישב אותם יחד, וכמו שמסביר פרי מגדים, שהוא חיבר בשני הדברים. אבל בליהו רבה הבחין בין נר חנוכה לבין שאר מצוות. מביא עליהו רבה, כתב את דרכי משה, אפילו מי שאין חייו נדחקים, אין צריך לבזבז יותר מכון, יותר משליש, מי הוא בשס המוסיף עצמו לו בעולם הבא, כתב את אנשים שלמה. מי שחייו נדחקים, אינו צריך להוסיף שליש. ומה שלמדנו שליש בידור מצווה, זה לא אמור במי שחייו נדחקים. ואפשר הוא מוסיף, ואפילו המצווה עצמה, אין צריך לקנות, אם חייו נדחקים. דאבל אל דידה כהון רב. כלומר, כשאתה אומר חומש, זה לא זהה מספרית, זה ברור, אבל זה לא רק מספרית לא זה. זה גם לא זהה מבחינת המשמעות של זה על האדם. אדם שהוא עשיר, עם המון מופלג, אז גם אם יוציא חומש למצוות, יישאר לו מספיק כסף. הוא לא ירגיש את זה. אבל אדם שהוא דחוק, אם יוציא חומש למצווה, אז זה לדידי כמו הון רב. החומש של הדחוק, זה כמו 90% אצל העשיר. ולכן, זה לא אומר שלגבי אני גם כן, יהיה הכלל של חומש. אבל אז הוא מוסיף, זולת נר חנוכה ודלת כוסות. זאת אומרת שבהם, גם אם חייו נדחקים, צריך להוציא. זאת אומרת שלפי, בניגוד לפרי מגדים, לפי עליהו רבה, יש הבדל בין נר חנוכה וארבע כוסות, לבין שאר מצוות. בנר חנוכה וארבע כוסות נאמר מפורש, שאפילו אני מתפלל מהצדקה, שואל ומוכר כסותו. נאמר לגבי שתי המצוות האלו. מה המשותף בין שתי המצוות האלו, נר חנוכה וארבע כוסות? המשותף בשניהם ששתי המצוות הללו הן באות לשם פרסום הניסה. אז מה שנקבע לשם פרסום הניסה, אמרו חז"ל, אפילו דחוק, אפילו חייב להתחכים. האם גם פה יהיה כלל שאפילו יותר משליש, ואילו מצווה? הוא יראו חשוכה. ונראה את בנר חנוכה ודלת כוסות. אין שיהיו לו הוצאתן. ואף על גב דה בכל המצוות, יש שיעור עד שליש במצווה. כמו שכתוב בסימן תף ראשון וב, לעניין אתרוג, או חומש, כמו שכתוב שם, מכל מקום אלו שהם פרסום הניסה, וחיוו לעני למכור כסותו, שוב אין שיעור לדבר. ויש מי שאומר שגם כאן אל יבזבז יותר מחומש, כך אומר פרי מגדים, ולא נראה כן, כך אומר רבי עקיבא עגר. רק באמת לא שכיח זה, וההוצאה קטנה בזה, אך לדינה נראה כמו שכתבו. יוצא מכן רבותיי שיש פה מחלוקת בין הפוסקים, בשאלה האם נר חנוכה וארבע כוסות, יש להם מעמד מיוחד לעניין שיעור ההוצאה הכלכלית
שאדם נדרש להוציא עבור קיום המצוות. כי בכל המצוות מצאנו גדר גם לגבי השיעור שצריך להוציא על גוף המצווה, וגם לגבי השיעור שצריך להוציא על הידור המצווה. על גוף המצווה מצאנו השיעור עד חומש, ובהידור המצווה מצאנו שליש. שליש מעבר, זאת אומרת מעבר ל... אם יש לו משהו יותר יפה, יוסיף שליש. ולגבי כל המצוות. האם כך הוא הדבר גם לגבי נר חנוכה וארבע כוסות? אם כן, לפי הפרימגדים, אז גם לגבי נר חנוכה וארבע כוסות זה אותו דבר. וגם שם הגדר יהיה עד חומש. והסברנו שמה שמצאנו שצריך למכור כסותו או להזכיר את עצמו לצורך מצוות נר חנוכה וארבע כוסות, זה לא סותר. כי יכול להיות שמדובר בחיגון זה שגם ייקח עד חומש, עדיין לא יהיה לו מספיק ויצטרך עכשיו למכור כסותו או להזכיר את עצמו. זה אם כן כיוון אחד הפרי מגדים. ומצד שני, יש לנו את האליהו רבה, את ערוך השולחן, ואת רבי עקיבא עגר, ששלושתם אומרים שנר חנוכה וארבע כוסות, זה קטגוריה שונה. בגלל פרסום הניסה, הגדר הגדול של פרסום הניסה, אז שם הכלל הוא שיוציא גם יותר. ולכן פסק השולחן ערוך בשתי המצוות הללו שהיא עם כור כסותו יזכיר את עצמו. למה כאשר מדובר בפרסום הניסה, אז צריך להוציא יותר כסף? מה הסיבה? בפשטות, ערך של פרסום הנס. ראיתי מישהו שכתב, שרצה לומר שהכלל, שהמבזבז על בזבז יותר מחומש וכן הלאה, השיעורים האלו, הם נאמרו כאשר מדובר במצוות שבין אדם למקום. אבל כאשר מדובר בין אדם לחברו, אין את השיעורים האלו. בהיות שפרסום הניסה ומפרסם לרבים, אז בעצם כלפי האחרים, ומשום כך אין את השיעורים האלו. ואני אותי לא הבנתי. הרי הכלל הזה נאמר לגבי צדקה. צדקה ודאי שמדובר לאחרים. אז רואים שגם לגבי אחרים יש את הכלל הזה של זה יותר מחומש. אז אולי כוונתו לומר שכשדובר במצווה שיש בה תועלת גם לעצמו וגם לאחרים. אולי זה הכוונה, שבצדקה זה רק לאחרים. במצוות אחרות זה רק לעצמו. פה, בפרסום הניסה, יש את שני הדברים. זה גם קיום המצווה לעצמו בן אדם למקום, וגם כלפי האחרים לפרסם את הניסה. אז אולי פה הגדר הוא שונה, שבגלל החשיבות של הפרסום הניסה, בנוסף לקיום המצווה לידו, לכן פה השיעור שמוציא הוא שיעור גדול יותר. ייתכן שזאת הסיבה. על כל פנים, רואים כן, שלפי ערוך השולחן, לפי אליהו רבה, לפי רבי עקיבא עגר, אז בנר חנוכה ובארבע כוסות, פה הגדר הכספי הוא שונה מאשר במצוות אחרות. לפי הפרי מגדים, זה אותו דבר. גם לפי המשנה ברורה בביאור הלכה, אין הבדל, נראה מדבריו שאין הבדל, בין נר חנוכה בארבע כוסות לבין שאר מצוות. הביאור הלכה מתקשה בתחילת דבריו בסוגיה בקידושין כ"ט. בסוגיה בקידושין כ"ט מדובר ביחס לפדיון הבן. מה קורה אם אדם יש לו רק חמישה סלעים? אז השאלה אם יפדה את עצמו, יפדה את בנו, מי יקדים. אז נאמר שם שאם אין לו רק חמישה סלעים, פודה את עצמו. או רק לגבי עלייה לרגל, שאם יש לו רק כסף לעלייה לרגל, הוא עולה לרגל. אז אם כן, אומר הביאור הלכה, כן, לכל הצעה חיון, מסוגיה דקידוש של כפתת, ומבואר שם גם בפדיון הבן, דאף אם אין לו רק חמישה סלעים, צריך לפדות עצמו, וכן לעניין לעלות לרגל, ושם מה יראה שאין לו נכסים כלל, זולת אלו החמישה סלעים. ולכל לפי סוגיית הבבא קמא, אשר מנה נובע דין השולחן ערוך, דכאן, אינו מחויב לתת כל אשר לו, בעניין מצווה, ואף רק שליש ביתו, גם כן לא מחויב. אז מה אתה אומר שאדם שיש לו רק חמישה סלעים, ייתן את כל כספו לצורך פדיון הבן, או לצורך עלייה לרגל? אומר הביאור הלכה, מיישב כך, וצריך לומר,
שהם מחלקים מסוגיה דקידוש של עד הבבא קמא וסוכה, באופן זה, זה לפזר בעון רב, אומנם אין מחויב, ומשום הטעם זה שם היעני, ויצייך לבריאות, כמו שכתב הרייבת. וזה לא שייך במי שאינו רק חמש סלעים וחיוצא בו, מתפרנס ומלאכתו, ולא יגרע פרנסתו במה שיוציא את זה על מצווה, וכן להפך, לא יתחזק מצבו במה שלא יוציא. אומר המשנה ברורה, רבי אור הלכה, מה שמצאנו שיש גדר, יש קצבה, כמה אדם יוציא על מצווה, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. מה הסיבה לזה? הסיבה לזה כדי שלא יצטרך לבריאות. זו הסיבה. אם יוציא יותר, אחר כך יצא לבריאות, אז אחרי לא יוציא יותר. אז אם כך הדבר, אומר רבי אור הלכה, כל זה נכון לגבי מי שעכשיו הוא מסתדר כלכלית, הוא לא זקוק עכשיו לבריאות. יש לו פרנסתו בסדר. אז לגביו אני חושש, אם יוציא יותר, שמה יצטרך לבריאות, ולכן אל תוציא יותר. אבל מי שכבר עכשיו הוא נזקק לבריאות בכל מקרה, אז הוא יוציא את כל כספו לצורך המצוות, אפילו מעבר לחומש. בעין מה שמצאנו לגבי שלוש סעודות בשבת. חז"ל אומרים, עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריאות. מה הכוונה? אם יש לך די כסף לשתי סעודות לשבת, ולא לשלוש סעודות לשבת, תאכל רק שתי סעודות, בלי סעודה שלישית, ולא תצטרך לבריאות. אבל אם כבר ממילא הוא צריך לבריאות, אז מקבל עבור שבת שלוש סעודות. אז יש אם כן הבדל בין מי שהוא עדיין לא זקוק לבריאות למי שכבר זקוק לבריאות. אז לכן גם לגבי זה אומר רבי הולכה אותו דבר. מה שמצאנו פה בזאת מחומש, זה במי שהוא כרגע מסתדר כלכלית, לא נזקק לבריאות, אומרים לו אל תוציא יותר מדי כדי שלא תיפול על הבריאות, לא תזקק לבריאות. אבל אם כבר ממילא נזקק לבריאות, אז שיוציא אפילו את כל כספו עבור המצווה. אגב, אני רוצה רגע לחזור להסבר שאמרתי קודם, למה נר חנוכה בארבע כוסות שונה, המצוות הללו שונות מאשר שאר מצוות, ואמרנו שכאשר יש לזה גם פרסום הניסה, אז זה שונה. לפי הסברה הזאת שאמרנו עכשיו, בביאור הלכה, אפשר להבין את הסברה בזה. שהיות שכל הסיבה שלא יוציא כל כספו, זה כדי שלא יצטרך לבריאות, זאת הסיבה, אז ממילא אם הוא עושה את זה עבור הבריאות, אז לא יכפת לי שכן יצטרך לבריאות. סתם כך אני אומר לאדם, אתה רוצה להקפיד במצוות שלך, לקיים את המצוות שלך על חשבון הציבור, אל תעשה את זה. תוציא חומש ולא יותר, שלא תזכר לבריאות. אבל אם כל מה שהוא עושה זה כדי לפרסם את הנס לבריאות, אז ממילא המטרה היא עבור האחרים, עבור הבריאות. אז פה כן אתה יכול להוציא יותר, כי בעצם הבריאות יעזרו לך, היות שהן נזכרות ממה שאתה עושה, הן יעזרו לך במקרה שאתה תיקלה לקשיים כתוצאה מכך. ככה אפשר להבין את העניין. על כל פנים, הביאור הלכה כמו שאנחנו רואים, כמו שתכף נראה, לא מחלק בין נר חנוכה ו... ארבע כוסות לבין שאר מצוות. ואז הוא שואל כך, ואגב העורר פה במה שהיה קשה לי, על מה שהעתיק העולה תמיד ואני העורה בה בסימן כפי ראיה מירושלמי, שאין מחויב לחזור על הפתחים כדי לקנות תפילין וכדומה בשאר מצוות. ולא קיימה לנדנר חנוכה ודלת כוסות יצא לשאול על הפתחים כדי לקיימם, אף שהוא רק מצוות דרבנן, וכל שכן בענייננו, כן? אז למה אתה אומר שעל לא מוכרים לחזור לפתחים כדי לקנות תפילין? אמרנו שעל נר חנוכה ודלת כוסות כן חייב לקנות לחזור לפתחים? ואפילו אם תאמר דה משום פרסום הניסה תקנו רבנן, כן, מה יענה בעד קיימה לן ונר שבת שואל על הפתחים? ולוקח שמן, מדליק הנר שזה בכלל עונג שבת? ועל עונג שבת הוא רק מצווה מדברי קבלה? ותפילין ושופר וחיי גוונה הוא הכל מצוות עשה של תורה? אז מדוע הוא חוזר מחזר הפתחים עבור נר חנוכה, עבור נר שבת, ולא מחזר על הפתחים עבור תפילין? כך מתקשה הביאור הלכה. ורוצה הביאור הלכה לומר, מביא את המורוקציה שהתקשה בקושייה הזאת, ונשאר בקושייה,
ורוצה עבור הלכה ליישב, אני אומר בעל פה, להדביר עבור הלכה, רוצה ליישב את הקושייה על פי שיטת הירושלמי, שהירושלמי שיטתו. הירושלמי אומר שאדם שבונה סוכה מברך, מברך כן, לעשות סוכה. ואדם שעוגד את הלולב מברך לעשות לולב. ואדם שעושה תפילין מברך לעשות תפילין. לפי הירושלמי, אדם מברך גם על עשייה של המצווה, לא קיום המצווה, אלא על עשייה, על עשייה, על עשיית החפצה של המצווה. על עשיית הסוכה, על אגידת הלולב, על, על הכנת התפילין. מעבר לברכה שוברך על המצווה עצמה. זו שיטת הירושלמי. אומר, הביאור הלכה, אולי כוונת הירושלמי, שאדם אינו מחויב לחזור על הפתחים, בשביל המצווה הזאת, המצווה של העשייה. כן? לעשות לעצמו, ידע יותר כסף. על זה הוא לא מוכרח לחזור על הפתחים. אבל, כדי ללבוש את התפילין, כדי להניח תפילין, כדי ליטול עולב, זהו כן מחויב לחזור על הפתחים בשביל זה. ממש הוא לא מוכרח לחזור על הפתחים בשביל העשייה. כי העשייה זה כן איך שרי מצווה, נכון שהירושלמי רואה את זה כמצווה, אבל פה באמת אם זה יהיה כרוך בלחזור על הפתחים הוא לא מחויב. אבל לגבי קיום המצווה עצמה, אומר הביאור הלכה, ודאי שמחויב. לא גרעו שאר מצוות ממצוות נר חנוכה. אם בנר חנוכה מצאנו שהוא מחויב לחזור על הפתחים, ועבור ארבע כוסות מחויב לחזור על הפתחים, גם לגבי הנחת תפילין, לגבי שאר מצוות. כן? כן, ואפילו אתה צומר, דאין הדין שיצא לחזור על הפתחים להשיג מהות לקנות תפילין, על כל פעם מחויב לחזור ולבקש מישראל שישאול התפילין וכן מצוות עשה. נמצא אם כן לסיכום מה שראינו עד עכשיו, הביאור הלכה, דהיינו משנה ברורה, הוא בשיטת הפרי מגדים, שאין הבדל בין נר חנוכה לבין שאר מצוות. זאת בניגוד לערוך השולחן. רבי עקיבא איגר ואליהו רבא, שאמרו שיש הבדל. נר חנוכה וארבע כוסות, בגלל פרסום הניסה, שונה מאשר שאר מצוות, ופה הוא חייב להוציא את כל כספו, בניגוד לשאר מצוות ששם יש הגבלה, עד שליש לעידו ועד חומש לגוף המצווה. הרב זילברשטיין נשאל, כן, לגבי חולה, שקבעו לו תור לניתוח בחנוכה. ועל ידי כך התבטל במצוות הדלקה. ובידו לזכור רופא, שינתחו בבית חולים פרטי לפני חנוכה, ואז יוכל לשוב לביתו ולהדליק נר חנוכה קדים. האם חייב לבזבז ממון רב כדי לנתח לפני חנוכה ולקיים את המצווה? אז לכאורה תלוי במה שאמרנו. לפי רבי עקיבא איגר, ערוך השולחן, אליהו רבא, שאמרו שאדם חייב לבזבז על נרות חנוכה יותר מאשר חומש, אפילו הון רב, בגלל פרסום הניסה, אז לכאורה, גם פה אותו דבר. ואומנם, אומר הרב זילברשטיין, ואף על פי שדבריהם אמורים, שחייב לבזבז על השמן והנר, שהם גוף המצווה, אבל בענייננו אינו מוצאים המון אלא על מניעת האונס, יכול להדליק, זה יכול שונה. מכל מקום נראה, דהו הדין שחייב לבזבז על ביטול האונס, שהם מכשירי המצווה, הוא קצת ראיה לכך שהפרי מגדים מיירה להוציא החומש על ביטול נר חנוכה כשיהיה לו עונש ממון, שיהיה נשק קיום המצווה על דעקום, ולא על גוף המצווה. ועל זה כתב בי עקיבא איגר, שלא משמע כן, הרי אין הבדל ביניהם. הרי פה, אתם זוכרים, ראינו את הפרי מגדים, שאמר, לבזבז יותר מחומש, והוא הדין נר חנוכה עם עונש ממון. נדבר מה הכוון העונש ממון, אם אומרים לו, אם אתה תקיים מצוות נר חנוכה, נעניש אותך בעונש ממון. אז אם העונש ממון הזה הוא יותר מאשר חומש מנכסיו, לא יקיים את המצווה. אז פה רואים שהודעה בהוצאה כספית, לא על גוף המצווה. מדובר פה בהוצאה כספית על מניעת האונס. וגם פה לכאורה זה אותו דבר, אותו גדר.
אז נכון שהפרי מגדים ישבה נר חנוכה לשאר מצוות בזה, אבל רבי עקיבא איגר שחולק עליו, ארוך השולחן, על יאו אבא שחולקים עליו, נראה שחולקים גם על זה. ואז נראה אם כן שלשיטתם, אדם יהיה חייב לשלם הון רב, כדי לזכור מנתח פרטי שינתח אותו לפני חנוכה, כדי שלא יבטל מצוות הדלקה. אני אומר בסוגריים, יכול יש לו פתרון אחר. אשתו תדליק עליו, יש פתרון אחר לכאורה, לא צריך להוציא הון רב בשביל זה. ככה לכאורה. אבל נניח, לו יצויר בשביל השאלה שאין לו פתרון אחר, רק הוא אדם בודד, זה הפתרון היחיד שיש לו. או שיקדים את הניתוח, וישלם הון רב, או שיבטל את ההדלקה. אז לכאורה, לפי שיטתם, חייב להוציא הון רב על הניתוח. אבל הביאור הלכה, כמו שאמרנו, לא מחלק בין חנוכה לשאר מצוות. גם הפרי מגדים לא מחלק. ושמעתי מגיסי הרב קניאבסקי שעדיין אין ראיה. אף לביאור הלכה, ממוכר כסותו שתלבזת כל רכושו, ייתכן שלא תלבזת כל רכושו, אבל מה שצביע לביאור הלכה שצריך למכור כסותו, אינו אלא באופן שיש לו מלאכה שמתפרנס ממנה. ולא יגרע פרנסתו במה שיוציא למצווה, כמו שפרש בביאור הלכה, את הגמרא בקידושין. אז לכן אין מכאן ראיה, כן, כי אולי מדובר פה שיש לו מלאכה. ושאלתי את הרבי יושיב, ושיבני שאין אותה לבזבז הון רב כדי לנתח על ידי רופא פרטי, בית חולים פרטי, כי לפני חנוכה לא הגיע, עדיין לא הגיע זמן המצווה. וגם כשהגיע כבר ערב חנוכה, נכנס לבית החולים לנתח, ויאנוס, הרי לא עבר מצוות הדלקת נר חנוכה, אלא שנכנס למצב של אונס. ומן יהי מרלן דאדם חייב להוציא כל ממונו כדי לא להיות מצב של אונס. אמנם קאי בלן ויש לעשות הקל הקל תחילה, למרות זאת הרי רבים סבורים שהוא רק מדרבנן, בפרט פעינינו שעוסק מצוות ריפוי גופו, אז לכן בעצם, כן, לפני חנוכה עוד לא חל עליו זמן המצווה. עוד לא הגיע זמן המצווה. זאת אומרת, יש פה הבדל לפי שומע פה הרבי יושיב, בין אם מדובר לפני חנוכה לבין אם מדובר בתוך חנוכה. מה קורה אם אדם יש אפשרות לעבור ניתוח בחנוכה עצמו, אבל באיזושהי פרוצדורה יותר מהירה, או בשעה שלא יפסיד את הדלקת נר חנוכה, אבל זה יעלה יותר כסף. אז פה לכאורה יהיה תלוי במחלוקת, שלפי הביאור הלכה לא צריך להוציא הון רב על זה, וערוך השולחן, ועקיבא איגר, יאור רבה, כן צריך להוציא הון רב על זה. ופה זה כבר בחנוכה עצמו, כן? למשל, אתן דוגמה אחרת, לא בניתוח. כן? מה קורה אם אדם רוצה לטוס, צריך לטוס, יש עוד צורך לטוס. אז הוא יכול לטוס בשעה שהוא יהיה במטוס, הוא וכל משפחתו יהיה במטוס בלילה, ואז הוא יפסיד את המצווה של הדלקת נרות חנוכה באותו לילה, או שיוכל לטוס ביום, בטיסה אחרת. אבל הטיסה האחרת תעלה לו הרבה יותר כסף. האם מחויב לקחת את הטיסה היקרה יותר, כדי לא להפסיד הדלקת נר חנוכה, אז לכאורה תלוי בזה. לכאורה תלוי בזה, פה זה כבר בחנוכה עצמו, זה לא לפני חנוכה. לא מדובר כמו בניתוח שהוא נכנס לניתוח לפני חנוכה, ואז עדיין לא מצווה עדיין במצוות חנוכה. כבר בחנוכה עצמו, יש לו אפשרות להוציא יותר כסף על טיסה מהירה, או על טיסה בשעות אחרות, ואז הוא לא יפסיד הדלקת נר חנוכה. לכאורה תלוי בזה, האם צריך לבזבז כל ממונו, או להוציא סכום הון רב בשביל לא להפסיד מצוות הדלקת נרות חנוכה. אז עד כאן אם כן המחלוקת בשאלה האם מצוות הדלקת נר חנוכה ומצוות ארבע כוסות, האם חלים עליהם הגדרים הרגילים של הידור מצווה ושל שיעור ההוצאה למצווה, או שזה גדרים אחרים. אבל לכאורה יש גמרא מפורשת. לכאורה יש גמרא מפורשת, שבנר חנוכה לא חלים הגדרים הרגילים של הידור מצווה. ומהי הגמרא מפורשת? גמרא מסכת שבת דף כ"א עמוד ב', שהגמרא אומרת שם, מצוות נר חנוכה, נר יישוב ביתו. המהדרין נר לכל אחד ואחד. המהדרין מוסיף והולך. כך אומרת הגמרא. אז רבותיי, אם אדם יוסיף, יהפוך להיות מהדרין, או מהדרין למהדרין, הוא מוסיף הרבה יותר מאשר שליש. אנחנו אמרנו הרי, בגמרא בבא קמא דף ט', הידו מצוות שליש.
אבל אם הוא יוסיף להיות מהמהדרין, או מהמהדרין למהדרין, הוא מוסיף הרבה יותר משליש. אז איך זה אפשרי? על כורכך, על כורכך, שבנר חנוכה גדרי העידו שונים, הסכום שאותו אדם צריך להוציא כספית בנר חנוכה שונה מאשר בשאר מצוות. הסכום שאדם צריך להוציא על הידור בנר חנוכה שונה משאר מצוות, כך לכאורה. אבל רבנו חננאל התקשה בקושייה הזאת, הוא מביא בצורה מאוד מחודשת, מאוד מחודשת, את הדין של מהדרין ומהדרין למהדרין בחנוכה. רבנו חננאל בגמרא בבבא קמא דף ט מביא את מה שאומרת הגמרא שם, ומרא ואמרי עד שליש משלו, כלומר מוזהר הוא להתנאות במצווה עד שליש. מכאן ואילך אם מוסיף יותר על שליש מידה יתרה עושה, כבר המפרנס עני ומוסיף לו יתר שנמצא חינינו, ואין הקדוש ברוך הוא בכפי השכרו אלא משלם מגמולו. משל הקדוש ברוך הוא שנאמר מלווה השם חונן דל ופשוט. דבר אחר, ופה מביא הסבר אחר, הסבר אחר מאשר מה שראינו עד עכשיו. מכאן ואילך משל הקדוש ברוך הוא, שאם בא להדר המצווה ביותר משליש בדמיה, אינו חייב כל זה מיגיעו, שחייב קודמים להידו מצווה. אבל אם זימן לו הקדוש ברוך הוא ממון שלא מיגיעו, הוא ביקש להדר המצווה ביותר משליש, הרשות בידו. אם כן, אומר רבינו חננאל, יש הבדל בין ממון מיגיעו לבין ממון מלא מיגיעו. מה שאתה מרוויח מפרנסתו, מעבודתו, על הכסף הזה אני אומר, אל תוציא על הידו יותר משליש. חייב קודמים להידו מצווה. אבל אם זימן לו הקדוש ברוך הוא ממון שלא מיגיעו, קיבל איזו ירושה גדולה, או איזו מתנה גדולה שקיבל, שלא יגע עליו, אז הרשות בידו להדר המצווה גם ביותר משליש. ואז הוא מוסיף, והמהדר המצווה משובח, כדתנינן בנר חנוכה, והמהדרין נר לכל אחד ואחד, והמהדרין וכו'. אז מה מוכיח רבינו חננאל מנר חנוכה? שהרשות בידו להוסיף גם יותר משליש. כך מוכיח רבינו חננאל מחנוכה. ממה יוסיף יותר משליש? ממעון שלא מהגיעו. וכך אומר מפורש רבינו חננאל גם בשבת כף א', ששם הסוגיה של נר חנוכה. אומר שרבינו חננאל, מצוות אחד ראשון טוב, והמהדרין לכל אחד, והמהדרין למהדרין, בית הלל אומרים, יום ראשון מדליק נר אחד, וכאן אנחנו עושים הולך, פירוש, המהדרין, מהדרי מצוות, כי דאמרינן להדר מצווה, עד שליש במצווה. נו, אז איך זה מסתדר? זה לא, הרי, הוא אומר, כי דאמרינן עד שליש במצווה, אבל הרי פה מדובר יותר משליש. אם אתה מדליק נר, מוסיף והולך, זה הרבה יותר מאשר שליש מאשר נר אחד. אז איך מסתדרים הדברים? איך מסתדרות הסוגיות? אומר רבנו חננאל, כך אמר שם בבבא קמא, שהכוונה היא שהוא רשאי, אם מדובר בממון שזימן לו הקדוש ברוך הוא, שלא מהגיעו. אבל אצלנו פה גדר מאוד מעניין, שבעצם אדם לא מחויב להיות מהדרין מן המהדרין. מתי הוא יכול להיות מהדרין מן המהדרין? אם זימן לו הקדוש ברוך הוא ממון יותר מהגיעו, אז יהיה ממון מהדרין, אז יהיה מהדרין מן המהדרין. אבל אם לא זימן לו יותר מהגיעו, אז יהיה רק מהדרין, לא יותר מזה, לא יוצא יותר משליש. ומה שלמדנו, שימכור כסותו, יזכיר את עצמו לנר חנוכה, שם צריך לומר שהכוונה היא לעיקר המצווה של נר ישו ביתו,
לא למאדרים למאדרים. לגבי זה לא. אז אם כן, יוצא לנו כאן, לפי רבינו חננאל, ככה יוצא בפשטות, שמה שיוציא לנר חנוכה כמאדרין למאדרין, זה רק רשות אם יש לו ממון יותר מהגיעו. אני רוצה לסייג את מה שאני אומר. לגבי מה שאמרתי ממון יותר מהגיעו, לסייג. אפשר להבין פשט רבינו חננאל פה, לבקמה, שהוא לא מתכוון לומר שמה שבנר חנוכה מהדרין למהדרין, הכוונה היא בימון יותר מהגיעו. פה הוא אמר רק שהמהדרת המצווה משובח. אבל באמת יכול שבנר חנוכה הוא יהיה רשאי להוציא על הידור המצווה גם אם זה מהגיעו. ורק הוא אמר לנו כאן שהמהדרת המצווה משובח. אפשר לקח על מופשט רבינו חננאל, למרות שנראה יותר שזה מתחבר למה שאמר קודם. כלומר שהוא רשאי להוציא אם זימן לו הקדוש ברוך הוא יותר מהגיעו. ככה יוצא מרבינו חננאל. על כל פנים, לפי רבינו חננאל, אז רואים שבאמת הדין הזה של הידו מצווה, של מאדרין מאדרין, זאת לא חובה, זה רשות, כי זה יותר משליש. וככה גריז בחידושיו על הרמב״ם, מובא בשמה, לא ראיתי בפנים, קשה להשיג את הספר. חידושי הגריז על הרמב״ם, הלכות חנוכה, וגם בכל המאגרי מידע זה לא נמצא. אבל מופיע בשמו שכשהחז"ל אומרים המהדרין למהדרין נר לכל אחד ואחד, המהדרין לכל אחד ואחד, והמהדרין למהדרין מוסיף והולך, לא שהוא חייב כך, אלא חז"ל קבעו את הגדר של ההידו. איך להדר? אתה רוצה להיות מהדר, איך תהדר? אז קבעו לך איך להדר, זה גדר איך להדר, זה לא חובה. עד שליש זה חובה. מכאן ואילך, זאת לא חובה. אלא זה רשות. ואם אתה רוצה להדר, כן, אז נתנו לך חכמים את הגדר, איך להדר. תהיה מוסיף והולך. תהיה, תליק, נר לכל אחד ואחד. ככה יוצא לפי רבנו חננאל. ייתכן אולי גם שלפי רבנו חננאל, אז מת נר חנוכה שונה מאשר שאר מצוות. כמו שראינו קודם בדברי הפרי מגדים. אולי נר חנוכה, סליחה, בדברי, לא פרי, הרבי עקיבא איגר, כן, ואורך השולחן, ואליהו רבא, לא פרי מגדים. כן, אז לכאורה, לפי מה שהם אומרים, אז אולי נר חנוכה שונה מאשר שאר מצוות. ושם אולי יש גם חובה מסוימת, גם אם זה מהגיעו, להיות מהמהדרין או מהדרין למהדרין. ייתכן. אבל הגריז אומר במפורש שהגדר הוא, הגדר הוא של שמי שרוצה. חז"ל קבעו לו איך. אבל זה רשות. כי זה לא סותר את הכלל הבסיסי של יותר עד שליש ולא יותר. שזה הגדר של יום מצווה. אני רוצה להעיר שלא כולם תופסים ככה את ההידו מצווה של נר חנוכה. לא כולם בערו שההידו מצווה של נר חנוכה זה אותו הידו של בבא קמא דף ט', הידו מצווה עד שליש. קודם כל מרש"י עצמו נראה שזה לא כך, שלא אותו הידו. כי רש"י אומר, שם בסוגיה בשבת, והמהדרין אחר המצוות עושים נר אחד בכל לילה לכל אחד ואחד מהבית. בניגוד לרבנו חננאל, שאמר שהמהדר את המצווה, רש"י אמר המהדר אחר המצוות. מה זה מהדר אחר המצוות? מחזר אחר המצוות.
הוא רוצה לקיים את המצוות בעצמו. הוא לא רוצה לסמוך על בעל הבית שהדליק עבור, הוא רוצה להדליק בעצמו. אז מדובר פה בגדר אחר של יידור. אז יכול להיות שהגדר הזה הוא לא כפוף לדיני שליש. משהו אחר. שליש, שאתה מדבר על היופי של המצווה. אבל כשאתה מדבר על, הצורה שבה אדם יקיים את המצווה מבחינה שיקיים אותו בעצמו, יוסיף עוד נרות, זה משהו אחר, זה גדר אחר. פשוט משנה הלכות, מגדיר את הדברים, אומר כך. הוא אומר את הדברים ביישוב קושיית המגן אברהם, שמגן אברהם אומר, כן, שאין דין חינוך במאדרין, אבל, מצאנו ש, כן, שבשולחן ערוך, שקטן גם מדליק. אז רואים, כן יש דין חינוך בהידור. ואז הוא אומר שיש שני מיני הידור. א', הידור במצווה, בגוף המצווה, בגון אתרוג וכדומה, בסוכה נאה, ולאו נאה. במצווה להדר שהמצווה יהיה מהודרת, ולזה אמרו הידור מצוות שליש, ואם בחמישה סלעים יקנה אתרוג כשר, יוסיף לו שליש וידר לאתרוג נאה, מכאן ולך אם מוסיף, מוסיפים לו כדעת תוספות. בית הידור שלא בגוף המצווה, אבל הידור באדם, שיהדר לקיים מצוות, כמו שכתוב, מצווה בו יותר בשלוחו, וזה הידור על הגברה, ולא הידור בתוך המצווה, אלא המצווה להדר לקיים מצוות, וזהו בנר חנוכה, למעדרין לקיים מצוות, וזה שפרש רש"י, מעדרין אחר המצוות, כלומר שהם חרדים ומעדרין לקיים בעצמם מצוות, ולא יוצא נר אחד שבא לבית, אותה מעדרין, מדליקים נר לכל אחד ואחד, לכל אחד רוצה לקיים מצווה בעצמו, משום מצווה בו יותר בשלוחו, או מאיזה טעם שהוא רוצה לקיום מצווה, וזהו המעדרין. אז אם כן, יש אם כן, לפני מה שרוצה לומר, גדר אחר. יש עידור בגוף המצווה, אותה מצווה, הקלסות היותר יפה, זה כפוף לשליש, אבל יש עידור שאתה רוצה לקיים בעצמך, או רוצה לקיים עוד מצוות, שאתה רוצה להדליק עוד נרות, זה לא עידור של יופי המצווה, זה עידור של קיום המצווה בגברה, שהוא מקיים בעצמו, ושהוא מקיים כמה מצוות על ידי הדלקת כמה נרות. פה זה לא כפוף לשליש, פה זה גדר אחר. אבל רבנו חננאל, כמו שהבאנו, הוא מפרש את אותו דבר, זה כמו כל עידור מצווה, כן, כי הוא מדמה אחד לשני. יוצא אם כן, שיש מחלוקת בראשונים. והשאלה, האם המהדרין והמהדרין והמהדרין של חנוכה, האם זה דין הרגיל שעידור מצווה, או שזה דין אחר? אם זה הדין הרגיל שעידור מצווה, אז לכאורה קשה. איך אנחנו מהדרין על ידי הוספה שיותר משליש? הרי יש לנו כלל שעידור מצווה עד שליש. התשובה, א', אפשרות אחת, כמו שראינו ברבינו חננאל. וזה באמת לא חובה, זה רק רשות. ואולי זה רק רשות למי שמתפרנס לא מהגיעו. וחזר לכם, אמרו לכם, אתה רוצה להדר, איך תהדר? תלוך את הגדר, כמו שהסביר הגריס. אבל זה רק רשות. או שנאמר, כמו שראינו בדברי ארוך השולחן, והולכים בשיטתו, שבאמת בנר חנוכה זה שונה, ואז יש לנו מקור אם כן למה שהם אמרו. הם אמרו שבנר חנוכה אתה לא כפוף לחומש, לא כפוף לשליש, זה משהו שונה. מה המקור? הנה זה המקור. שעובדה שחזל אמרו מהדרין, נר לכל אחד ואחד, נר מוסיף והולך, שזה הרבה יותר משליש. סימן שנר חנוכה שונה מאשר מצוות אחרות. כל זה אם אנחנו נאמר שהעידור של חנוכה, זה אותו גדר רגיל של עידור. אם נאמר שהעידור של חנוכה זה משהו אחר, זה דין אחר, זה לא עידור בחפצה של לעשות יותר יפה, אלא זה עידור בגברה שהוא רוצה לקיים בעצמו, או שהוא רוצה לקיים מצוות נוספות, אם כך הדבר, אז בכלל בנר חנוכה הוא לא כפוף להידור של שליש. וממילא, אין ללמוד משם, אין ללמוד מהדין הזה של הידור בחנוכה, אין ללמוד שגדר נר חנוכה יהיה שונה לעניין חומש ושליש מאשר מצוות אחרות, כי הידור פה הוא הידור מסוג אחר. בשנות משנה שכיר, כן, אומר, לפי הדעה שהסברנו, כן, שזה שליש, ובעצם זה אותו גדר שהידור, כמו שאמר רבינו חננאל, שהידור בחנוכה זה אותו הידור של מצוות רגילות, של הידור מצווה,
ואז רואים שחנוכה שונה מאשר שאר מצוות, שפה ההידור יותר משליש. למה? אז ראינו לאל את ההבחנה בין אולי מצווה שמבדן למקום לבדן לחברו, והקשנו מה שהקשנו על זה, בשוט משנה שכיר, רבי יצחק שלמה טייכטל. כן? אז הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר כך, מקשה את הקושייה, איך זה אם כן מוסיפים יותר משליש? איך קבעו הידור גדול כזה? אז הוא אומר כך, ואולי לחיבוב פרסום הניסה קבעו להלכה הידור כזה, כמו שראינו קודם, הרמב"ם מגדיר נר חנוכה מצווה חביבה מאוד, אז אולי לכן קבעו כזה, כזה הידור, ואוסיף עוד משהו, אומר כך, ויותר נראה, על פי הדבר בספרים, ונר חנוכה מרמז על אור תורה, לגבי תורה אמרו בביצע מזונותיו קצובים מראש השנה עד ראש השנה, חוץ מהוצאות בניו לתלמוד תורה, ושבתות וימים טובים, שאם מוסיף, מוסיפים לו, עיין שם. על כן לרמז על זה, תקנו הידור גדול כזה, להורות שכאן גבי תלמוד תורה, אין להידור שיעור, שאם מוסיף, מוסיפים לו. והגבול שנתנו בהידור מצווה, עד שליש, הוא דווקא בשאר מצוות, ולא כן בתלמוד תורה, דו אפילו יותר משליש, ואין לה שיעור למעלה. ואתם נראה לי משום דוודאי מה שאמרו מזונותיו שאדם קצובים לו, ודאי דאף הוצאת מצוות בכלל, וגם הוצאות מצוות קצובים לו, חוץ מאלו דחשב של בגמרא, היינו הוצאות שבת וימים טובים תלמוד תורה. ואם לא כן, גם שאר הוצאות מצוות אינם קצובים, אבל לגמרא לומר סתם, הכל קצובים חוץ מהוצאות מצוות. כן, וכיוון שכן, הכל נקצב, אפילו הוצאה של מצווה, צריך גבול עד כמה להדר, כדי שלא יחסר לו מצד אחר. והם ברוח קודשם שיערו דהגבול ושליש. ותינח גבי שאר מצוות דנקצב הוצאותם. מה שאין כן אלו השלושה, שזה תלמוד תורה, שבתות וימים טובים, דאין גבול להוצאותם, ממילא דכמוכן אין גבול בהידורם, ושפיר מחויב להדר ולהוציא בכל מה שיכול להדר. כן נראה לי בעזרת השם יתברך בתמה דמילתא, ומילא דשפיר קבעו חיוב ההידור בחנוכה, שהוא תורה להלכה אף שהוא הרבה יותר משליש. מכל שכן לדברי הרמב"ם ז"ל, שאין לה שיעור כלל, ולפי תוספת אנשים יתווסף ההידור ודורק וכולי, ולפי זה גם, והוצאה שבת ויום טוב, גם כן, גם כן אותו דבר. נמצא אם כן, כן, נמצא אם כן, שאם נאמר, שההידור בחנוכה, זה אותו דין של הידור מצווה רגיל, אלא שפה יש גדר שונה, שהגדר הוא גם ביותר משליש, בשונה מאשר שאר מצוות, כמו שראינו בדברי אליהו רבה, ארוך השולחן רבי עקיבא איגר, אז נאמר אם כן טעם הדבר, או משום פרסום הניסה, אפשרות אחת, אפשרות שנייה, משום שהנרות של חנוכה מרמזים על אור תורה, ועל תלמוד תורה אין שיעור הוצאה, וממילא גם על נרות חנוכה, כמו שחז"ל אומרים שהרגיל בנר, הווה לבנים תלמידי חכמים, מי שזריז ונזהר בנר חנוכה, יהיו לו בנים תלמידי חכמים, אז בזה אין שיעור, כי זה קשור לתלמוד תורה. ומשום כך, ההידור הוא אפילו ביותר משליש, כמו שמוכח מהסוגיה בשבת כף א', אם נאמר שההידור מצווה בנר חנוכה שמופיע בשבת כף א', הוא אותו סוג של הידור שמופיע במקם הדף ת', לא כשיטת רש"י, שהסביר בצורה שונה את הדברים. אז עד כאן דברינו בנושא זה. אני מזכיר ש... רק אני רואה פה רק שאלה, מי שיש לו $1,000,000, האם יוציא 200,000 על נר חנוכה? בקוסות, האם לא עדיף שירבה בצדקה? עוד פעם, אמרנו שהחומש, בפעם ראשונה מנכסיו, אחר כך זה רק מהרווח. אני רוצה לדבר על אדם שמרוויח $1,000,000 בשנה, שזה הרווח שלו, זה חינמי. יוצאים 200,000 על נר חנוכה, וישאלו גם לדברים אחרים. אבל מדובר פה על, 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 על חומש מהרווח, ולא על חומש מנכסיו. כך יוצא. על כל פנים, אלו הדברים, אני מזכיר שבעזרת השם יום רביעי, יש לנו תוכנית מיוחדת לחנוכה, כן, כמו שפרסמנו, שלום הרב יהודה, שלום לכולם.